סתם. גם. מה אתה חושב שדות? מה יהיה במסיבה היום נראה לכם? מוזיקה טובה, בשביל זה באנו. יהיה סוף הדרך, יהיה אחלה תקליטן, ואנחנו הולכים להשתגע. חיכינו לכם. אני הייתי בטוחה שתחליף את הבגדים כבר 100 פעמים, אבל לא. לא, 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 לא. אני ככה, וזהו, וטוב לי, ונחמד, ואני מנהל ספורט אפילו, שאני אוכל לרקוד עד מחר בצהריים. כולנו באנו, כולנו הכנסנו, לא עמדנו בשום סלקציה היום. אולי כי כנראה כי השקענו קצת, אני לא יודע. יגאל, בסוף הלכת על החליפה, אני רואה. כן, בסוף הלכתי על החליפה. אמרת זה יותר מדי, גם זה, גם זה. לא, בסוף אמרתי, יאללה, כוס סמוק, מה אכפת לי, כאילו, מה שיהיה. הילה, לא הכרתי אותך. ותראו את השיער של רות שם, עם הסיכה. שמעתי שאת בליינית רצינית, יכול להיות? כן. מה זה אומר להיות בליינית רצינית? זה ללכת לכל המסיבות, לכל הדי-ג'יים הטובים, ולהיות מקושרים לכל האנשים היפים שיש במסיבות, להתלבש יפה, וזהו. מה את עושה בבקרים? בבקרים? אני אחראית בסוכנות ביטוח, על צוות של עובדים, וזהו. עובדים, כרגיל, אין שום קשר. עבודה זה עבודה, בילויים זה בילויים. ואנשים שאת אחראית עליהם בעבודה, באים הנה ורואים אותך, מה הם אומרים? הבאתי אותם, הכרחתי אותם לבוא ולבלות וליהנות ולהיות באפטרים ובמסיבות ושיכנסו גם כן לעניין הזה. למה זה כיף? למה זה כיף? קודם כל האנרגיות שיש לאנשים, ופה בישראל כולם ביחד, כולם מלוכדים, כולם שמחים ביחד, כל האווירה הזאת, זה כיף, זה התחברות עם אנשים בכלל זרים שאת לא מכירה אותם, ופתאום במסיבות את רואה אותם, במסיבה אחת ועוד מסיבה ועוד מסיבה, והם מתחברים כולם ביחד, וזה כל הכיף שיש. זה מיקי, הברמן. ערב טוב. ערב טוב. לשלוט בעבודה? זה חובה. חובה. אפילו תוצרת חוץ אני אשים לך. זה מקסים אצלך. אתה עומד פה, כולם מולך, אתה בעצם די מציצן, לא? אני די פיקי בקטע הזה, אבל כן, אני מציץ, מסתכל. בוא נגיד, עכשיו אפשר עוד לראות, עוד שעה, שעתיים, כבר לא נוכל לראות שום דבר. יש לך חברה? לא. ויש, כאילו, אתה יוצא מפה לפעמים עם בחורות, נגיד? לא, אני מסיים לעבוד פה ב-7-8 בבוקר, אם מי שתחכה עד אז... אתה תגיד שלא שווה לנו לחכות לך, מיקי, אתה אדם נפלא. לא, אבל אני לא... כשאני עובד אני לא... אבל מה עם כל עמדת הכוח הזאת מאחורי הבר? אתה יכול לשים להם דאבל שוט ואז הם יבואו. וכל המיתוס של הברמן כפסיכולוג? אני הולך לפסיכולוג בערך, נראה לי פעמיים בשבוע או משהו, אבל לא, אני ממש לא. אני רק יודע מי שפוי ומי לא שפוי. מי יכול להשאיר טיפ ומי יכול להשאיר יותר טיפ. אתה יכול להגיד שאתה מעדיף אנשים לא שפויים? כן, בטח, הרבה יותר כיף, הרבה יותר מעניין, יותר שמח. אני לא שותה אלכוהול. אתה אף פעם לא שותה אלכוהול בעבודה או בכלל לא? לא, לא קשור לעבודה. זה מזכיר את הסיפור עם הדייג והדגים, לא? עם הסנדלר והסנדלים, כן. מיקי, תודה רבה, היה מאוד מאוד מעניין. אם אתה רואה פה משהו מעניין, אז פשוט תעשה לי ככה, אני אבוא. 100%. We'll be right back.
גדול. כאילו כולם מכירים את כולם, כולם אוהבים את כולם, כולם סבבה עם כולם, כולם כיף. המון מבטים, למשל אני רואה מישהי, או איזה מישהו למשל, שאין עצמי, שאנחנו לא מדברים כל כך, אנחנו לא, אין בינינו איזשהו נושא שיחה. אז אני פשוט עובר ונעשה, ואז הוא מחזיר לי, או היא מחזירה לי, כאילו, יאנו, התגעגעתי, כזה, הבנת? יש את החסרי טקט גם, כאילו, חופשי, יש את החסרי טקט. יאנו, תגיד, אתה כזה? מה אתה? מה הסיפור שלך? כאילו, אין לי שום סיפור, אני בסך הכל בן אדם שאוהב את החיים, בן אדם אופטימי, בן אדם ורוד, בן אדם שכיף לי, כיף לי, אם אני מתלבש ככה או נראה בצורה כזאת, זה בשביל הכיף שלי, זה לא כדי למשוך תשומת לב. זה מקום למצוא דייט, כאילו לחזור הביתה עם מישהו או עם מישהי? יש מצב, יש מצב. סטוט מכוניות חופשי. כן, דייטים מכוניות חופשי. אתם רוצים לומר לי שלא ראיתם אף פעם? שלא ראיתם? אני רואה, מה קרה לכם? גם השירותים אני רואה, זה כאילו חופשי, שזה גם השירותים עצמו. כן. כאילו, השירותים של הבנים, לא, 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 נכון, בכניסה לשירותים של הבנות, על הספה שם, יש שם ספה, ראיתי זוג שוכב, כאילו מול האנשים. כן, יש עוד קומה באומן עכשיו. לא, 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 הספה ליד השירותים, ליד העולם הקטן. הספה הזאת מה עברה, חבל כל הזמן. כן, גם הקומה שם על הגשר הזה. סטוצים, היו כאלה, אתה יודע, קטנות כאלה, קטנות וחמודות. לא ממש עניינים, אבל... חמודות וחמודים. חמודות, חמודים, חמודים, חמודות, כאילו... אנדרלמוסיה, שיהיה אנדרלמוסיה. אתה לא מזיע, לא רוקד, אתה יושב פה בסלבט, מה? עוד 5 דקות אנחנו נכנסים לעשות לירושלים את הכבוד המגיע לה. מה עם חברות? יש פה נראה לי הרבה בנות בשביל לבוא עם חברות, אז אנחנו נכיר פה כמה בנות. יש כאן סחורה טובה דרך אגב. זאת הבאה מדרך אגב שלא שמה עליי בכלל כבר שנה. אני מנסה להתחיל איתה והיא לא שמה עליי. תשאלו אותה. איך אתה מסביר את זה? לא יודע, אולי הירושלים יש בעיה איתם. הן יותר מדי סגורות. ואיך התחלת איתה? מה אמרת? כל מיני, מה שלומך, טלפון. הרבה כסף הלך לי על הבר, ולא עשתה שום דבר. שום דבר? אז עם ברמניות לא הולך לך, אז עם מי כן? עם הרקדניות. מה, לא רואים שהולך לי טוב? כן. בכל זאת טיפ קטן, איך מתחילים עם בחורות? עם העיניים, אני חושב. העיניים אומרות הכל, לדעתי. העיניים שלך אומרות הרבה. מה אומרות? מה אומרות? שאת מחפשת גבר. נכון? לא. רציני. תראי, הגברים ציידים, אין מה לעשות. מאה שנולדים נהיו ציידים. הבחורות, צריך לצד אותם. אני מצדח שאני מדבר בשפה הזאת, אבל ככה זה. אז צדת כבר משהו היום? היום עוד לא. היה לילה עוד קצר. עד הבוקר, לא? אם אני אחכה שם בחוץ, אני אראה אותך עם הצייד? אני מבטיח לך, אם לא, אל תשדרי אותי. דיין, ואת הרבה זמן עובדת כאן? כן, 1.5 שנה, 2 שנים. זו השנה השנייה, אני מסיימת אותה. בדיוק עכשיו ראיינתי מישהו שהתבכיין שאת לא מתייחסת אליו כבר שנה. שלא ייקח את זה קשה, זה לא אישי. אני מאוהבת קשות וזה בכלל לא קשור אליו. במי את מאוהבת קשות? באחד והיחיד הדי-ג'י של המועדון הזה. היה לך קשה לתפוס אותו? לא. היה קשה... זה עבר כמו כל הגברים. כן, כמובן, כמובן, כרגיל. אז מה הסוד? אהבה אמיתית. זה מקסים. אהבה אמיתית.